אולם הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי, והיא: מה צריך לעשות בן אדם כאשר הוא מחפש את האמת ובכל פעם הוא נתקל בשאלות חדשות? שאלות חדשות, מה זאת אומרת? חיפוש האמת פירושו הבנת המציאות. מה זה אמת? אמת פירושו המציאות כפי מה שהיא. בן אדם שיש מולו כוס מים ואומר הכוס הזאת זה כוס מיץ תפוזים, הוא תופס את המציאות בצורה לא נכונה, זה נקרא שהוא חי בשקר. לחפש את האמת פירושו להבין את המציאות כפי מה שהיא, זה נקרא לחפש את האמת. עכשיו, איך בן אדם מחפש את האמת? על ידי שהוא שואל שאלות, האם הדבר הוא ככה? האם הדבר הוא אחרת? מה אני רוצה? מה אני לא רוצה? בן אדם שואל את עצמו שאלות. על ידי שאלות מתברר את האמת. וכאשר האדם מחפש את האמת, במהלך חיפוש האמת, מה שקורה להרבה פעמים, זה שבכל פעם שהוא מגיע לאיזה אמת כלשהי, פתאום צצה לו שאלה חדשה, וצצה לו שאלה חדשה. לדוגמה, בן אדם שואל את עצמו, מה אני רוצה, למה אני רוצה את הדבר הזה ולא את הדבר הזה? ואז הוא מגלה איזה משהו, ואז הוא מגיע לרצון יותר פנימי, ורצון יותר פנימי, טוב, ולמה אני רוצה את הרצון הזה, ולמה אני רוצה את הרצון הזה, ואז הוא בסופו של דבר מגיע ל-dead end, לאיזה מבוי סתום, ואז הוא שואל את עצמו, טוב, ולמה בכלל יש לי רצונות, ולמה בכלל אני קיים, ולמה בכלל המציאות קיימת, וכו' וכו', ובכל פעם ופעם הוא מגיע לשאלות חדשות. והשאלה היא זה בעצם, מה עושים עם השאלות החדשות שבאות בכל פעם, ואיך צריך להתמודד איתם? מה עושים? מה העניין של השאלות החדשות? והבשורה הטובה לשאלה הזאת, וכל אחד ואחד יצטרך לבדוק את הבשורה הזאת בכוחות עצמו, כי מדובר פה כמובן על אמונה, כי עד שבן אדם לא מגיע לזה בכוחות עצמו, הוא מקסימום יכול להאמין לי. אבל אני נותן כמה מחשבה שאליו בן אדם יכול לשאוף להתקדם. הבשורה הטובה היא שכמות השאלות סופית. יש סוף לטיפשות. היה בן אדם מאוד טיפש בעולם שאמר שלשני דברים בעולם אין סוף. לטיפשות, ליקום ולטיפשות. ולמה הוא היה טיפש? כי גם ליקום יש סוף וגם לטיפשות יש סוף. הסוף של היקום במקרה זה מה שהיה לפני שהיה היקום. זאת אומרת, הפרספקטיבה של לפני העולם, של לפני המימד המקום והזמן, היא בעצם הסוף של היקום. והסוף של הטיפשות זאת החוכמה. כי גם לטיפשות יש סוף. ויותר מזה, הטיפשות הכי גדולה בעולם היא מתחברת עם החוכמה הכי גדולה בעולם. זאת אומרת, אם תלך עד הקצה של הטיפשות, בסוף תהיה הכי חכם בעולם. אבל שזה יהיה בשלמות, לא חצי טיפש, חצי חכם. אם תלך עד הסוף, אתה תגיע לשלמות. אבל למה אותו טיפש אמר של השלמות, של היקום ושל הטיפשות אין סוף? משום שהוא עצמו היה טיפש, ובגלל שהוא עוד לא הגיע לסוף, לא של היקום ולא של הטיפשות, לכן הוא חשב באמת שאין להם סוף. בכל מקרה, לשניהם יש סוף. גם לטיפשות וגם ליקום. הפעם אנחנו מדברים על הסוף של הטיפשות. הנושא הוא די פשוט. הסוף של הטיפשות הוא הגבול של השכל האנושי. כל הטיפשות וכל השאלות שיש לאדם בחיים, מה זה טיפשות? טיפשות זה חוסר הבנה. חוסר הבנה, בן אדם לא מבין את המציאות, אז אומרים הוא טיפש, הוא לא מבין. ממה נובעת חוסר הבנה? חוסר הבנה נובעת ממגבלת השכל האנושי. השכל האנושי של אדם מוגבל, האדם לא יכול להבין את הכל, ולכן יש לאדם שאלות. עכשיו, כפי שאמרתי, כמות השאלות היא סופית, ואני אסביר את הדרך. אם בן אדם נלחץ מכמות השאלות שהוא כל הזמן מתגלות לו חדשות, אני עכשיו נותן את הדרך איך לפתור את כל השאלות. הדרך של האדם לפתור את כל השאלות בעולם, בבת אחת, את כל השאלות האפשריות, כל השאלות, כולל כל השאלות האפשריות בעולם, בבת אחת, לפתור אותם, היא מאוד פשוטה. על ידי שהאדם שואל את עצמו את השאלה הנכונה. והשאלה הנכונה היא, למה יש שאלות? או, במה תלוי קיומן של השאלות? זאת אומרת, במקום לנסות למצוא תשובות לשאלות, תנסה להבין למה בכלל יש שאלות. אם תבין למה יש שאלות, ממילא, אולי תמצא את התשובה האחת שפותרת את כל השאלות. כי כל שאלה ושאלה שאדם מוצא לתשובה, תמיד יהיה עוד שאלה. על התשובה עצמה, זאת אומרת, נגיד תשאל מה הדבר הזה והזה, תיתן תשובה, אוקיי, ומה זה הדבר הזה והזה, תהיה עוד שאלה. תמיד יהיה עוד שאלה ועוד שאלה ועוד שאלה, כל תשובה נמצא עוד שאלה. ואין לדבר הזה סוף. ולכן, וגם אם אתה לא מוצא שאלות חדשות, תמיד יהיה לך שאלות חדשות בנושאים חדשים. ומי שרוצה למצוא תשובות לכל השאלות, צריך לנסות לגלות את שורש כל השאלות. והשורש של כל השאלות הוא הנפרדות. הנפרדות פלוס חוסר.
חוסר היכולת של האדם לתפוס את הדברים הנפרדים כישות אחת. זאת אומרת, אין אפשרות שתהיה קיימת שאלה, אלא אם כן יש שני צדדים למטבע. אם הייתה רק אפשרות אחת, לא הייתה שאלה. אם האדם היה יכול לחשוב רק על דבר אחד, בן אדם היה מהרגע הראשון עד הרגע האחרון חושב רק מחשבה אחת, רק על דבר אחד, הוא אף פעם לא היה חווה שום שאלה, כי אין מה לשאול, יש רק דבר אחד. איפה מתחיל השאלה? כאשר יש דואליות, כאשר אדם אומר יש אני ולא אני, אז מתחילה השאלה, האם אני קיים? אולי אני לא קיים? אולי הלא אני קיים ואני שלי לא קיים? אולי? האם האני שלי יותר טוב? מתחילות השאלות, כשיש דואליות, כשיש טוב ורע, רגע, אז מה זה טוב, מה זה רע? אם היה רק טוב, אם היה רק רע, לא היה שאלה. הרומש שמהותן של כל השאלות היא בנפרדות. זאת אומרת, יש לך שני צדדים, יש יותר משני צדדים, 10 צדדים, 100 צדדים, אין סוף צדדים, ואז מתחילה השאלה, אם זה ככה, ככה, ככה או ככה, אבל אם הייתה אפשרות אחת, לא היה שאלה. ואיפה פה העניין? ולמה יש נפרדות? הנפרדות נובעת מהשכל של האדם, כי השכל של האדם לא מצליח להבין שהדברים הנפרדים הם אחד. אותו אחד שאמר שליקום אין סוף, ליקום עצמו אין סוף, זה משום שהוא היה טיפש. מה היה הטיפשות שלו? הטיפשות שלו הייתה טיפשות אנושית, זה לא פרסונלי שלו, כן? זה טיפשות אנושית כללית. הטיפשות האנושית הכללית היא שהאדם לא מסוגל לחשוב על דבר והיפוכו בבת אחת. מה משמעות המשפט ליקום אין סוף? ליקום אין סוף פירושו שאם תצעד ימינה או תצעד שמאלה לעולם לא תגיע לסוף, כי לכל מקום שלא תגיע תמיד יהיה לך מעבר ויהיה מעבר ויהיה מעבר ויהיה מעבר עד אין סוף. אבל הדבר הזה נובע רק בגלל התפיסה האנושית, כי לא יצויר שהאדם היה מסוגל להסתכל ימינה ושמאלה ואיכשהו בצורה כלשהי להבין שהימין והשמאל הזה הם נמצאים באותו מקום, דנו לחוות את הימין והשמאל כישות אחת. ממילא היה ליקום סוף, ולא רק שהיה ליקום סוף, אלא שכל המקום כולו היה נמצא, האדם היה קולט שכל היקום כולו נמצא בכלל בשום מקום. כי הנקודה הרחוקה ביותר, כי אם אתה מסוגל להסתכל ימינה ושמאלה ולהבין שזה אותו מקום, אז אתה מסוגל להסתכל גם על הנקודה האינסופית בצד ימין והאינסופית בצד שמאל, ולהבין בכלל שהן נמצאות באותו מקום, אז ממילא היקום הוא סופי. והמגבלה הזאת של האדם להבין ששני הדברים הפוכים הם אחד, זאת בעצם הסיבה שבגלל יש לאדם שאלות. כי כאשר אם האדם היה מבין שהכל אחד, שהכל הכל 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 אחד, ולא היה אצל האדם שני דברים, אם אלא לא הייתה שום שאלה, לא שייך לשאול שום שאלה, כשזה אחד לא שייך שום שאלה. עכשיו נכון שיש גם נפרדות ויש גם שאלות בעולם של הנפרדות, אבל אף על פי כן אם האדם היה מצליח לחוות את הפנימיות שבאחדות אין שום שאלה, ממילא הוא לא באמת היה חווה שום שאלה, כי מצד האמת הכל אחד בכלל. ו השאלה שהאדם צריך לשאול את עצמו זה א', למה בכלל יש שאלה? למה בכלל יש שאלה? מאיפה בכלל נובע המושג של שאלה? מה זה שאלה בכלל? מאיפה באה השאלה? מאיפה באה השאלה? מנפרדות. אוקיי, מה יוצרת הנפרדות? את הנפרדות יוצרת המגבלה של האדם להבין שדבר ביפוחו זה אחד. כי אם היית מבין שדבר ביפוחו זה אחד, אז הכל היה אחד, אז לא היה שום שאלה. ועכשיו השאלה שהאדם צריך לשאול את עצמו היא שאלה אחת. מהי האמת? האם באמת הדבר הזה והדבר הזה הם שניים? כל שאלה ושאלה שיש לאדם, לדוגמה, האם יש תכלית לחיים או אין תכלית לחיים? על מה מבוססת השאלה? על השכל המוגבל של האדם שאומר שיש הבדל בין תכלית לחוסר תכלית. אבל אם היית מבין שתכלית וחוסר תכלית זה אותו דבר, לא הייתה לך שאלה. בן אדם שואל, האם אני קיים? ומה נובעת השאלה הזאת? מה הטיפשות שלו? שהוא חושב שקיים ולא קיים, זה שני דברים שונים? אבל אם הוא מבין שקיים וקיים, וקיים ולא קיים זה אותו דבר, לא הייתה לו שום שאלה. והשאלה שצריכה להישאל לי, מהי האמת? האם קיים ולא קיים זה אותו דבר? האם תכלית ואין תכלית זה אותו דבר? האם יש סיבה ואין סיבה זה אותו דבר? והשאלה היחידה שצריכה להישאל זה מהי האמת? האם האמת היא כזו או האמת היא אחרת? כי עם כל הכבוד לשכל האנושי, הוא לא יותר מאשר הנחת עבודה. הוא לא יותר מאשר אמונה. האדם מאמין שיש, שדבר אחד שונה מההפך של אדם מאמין. זה שאתה לא יכול להבין את זה, זה לא אומר שמבחינה אובייקטיבית זה ככה. זה שאדם לא מסוגל לחשוב שיש ואין זה אותו דבר, זה רק סובייקטיבי, כי השכל של אדם לא מסוגל להבין אחרת. אז הוא מניח שזה ככה, אבל מי אומר שזה ככה? ובשורה התחתונה, אדם צריך לחפש את האמת. ומי שיחפש את האמת ואך ורק את האמת, יראה שלמרות שבשכל האנושי היש והאין הם נפרדים מהדבר ביפוחם שונים, אף על פי כן הפרספקטיבה הפנימית של המציאות שם הכל אחד ממש, ואז ממילא
אין לאדם שום שאלה. וממילא השאלה הייתה, מה לעשות כאשר כל הזמן השאלות גדלות? והתשובה היא, תחפש את שורש השאלות, תנסה להבין בכלל מאיפה נובעות כל השאלות. ותחפש אך ורק את האמת, אם תחפש אותה, תגיע לשכל האמיתי שבו הכל אחד, ואז ממילא אין שום שאלה, ושיהיה לכולם המשך יום כל כך טוב, שאין בו שום תשובה, כי אין בו שום שאלה. תודה.